אם תיתן לי את כל האופציות שבעולם, שום מקום אחר אני לא רוצה להיות בו חוץ מפה כרגע. אני מוותר על סקס בשביל נסיעה, אומר לך חד משמעית. חייבת לטבל את החיים שלי במשהו שהוא הקצה השני לגמרי. ברוכים הבאים, זה המסלול של פונטנה. המכוניות שלכם הולך להיות לנו יומיים מלהיבים. פה אנחנו מדברים על הגשמת חלום. המנוע הוא פה מאחורה, 200 כוח סוס, האוטו שוקל 450 קילו. אני מגיע קורס לקורס, זה לבוא וללמוד ולהשתפר. כל הסיבוב של האגד, זה מכאן עד כאן, באמת. לפעמים אני לא יכול להגיע לתוצאה, אבל השאלה היא מה אני הייתי שם. האם אני הלכתי עד הסוף? עבדתי שעות אין ספור לנצח מרוצים. הדרך היא המטרה. איך אני עושה, לא מה אני עושה. המסלול הוא מאוד לימודי, מאוד יפה, הוא נותן אפשרות לאנשים ללמוד את כל העקרונות הבסיסיים של עולם המרוצים, אחלה מסלול. חושבים שיומיים זה לא מספיק, זה מספיק ועוד איך, אתה נוהג הרבה, אתה לומד הרבה, אתה מגיע למהירויות, אתה מעשה מה שאתה לומד בעצם. וואלה, התרגשות, סוף כל סוף המרוץ האמיתי. אם אתה לא מכיר בדיוק את הפניות, אתה לא יכול לעשות כלום, כי אתה לא יודע בדיוק איפה לבלום, אתה צריך להיות על הקצה, זה כל הזמן לנסוע למקסימום של האוטו, בלי שהוא יחליק החוצה. זה מטוס, כל ההבדל שמטוס הכנפיים מיועדות לעילוי, ובאוטו הזה הכנפיים מיועדות להצמדה. אחיזה של משאית עם קובץ של אופנוע. מדובר פה ברקטה מטורפת שצריך לכבד אותה כדי לנסוע מהר. כל מכונית והתנהלות נכונה שאתה למד כאן, אתה בעצם לומד לשלוט עליה. ואני חושב שזה בעצם הסוד, בעצם לנהיגה נכונה, ובישראל צריך את זה כמו שאנחנו יודעים.